בלסיצ'קו אורו, מקדוניה, על שם הר במזרח מקדוניה, ארבעה חלקים. אנחנו מתחילים. פנים למרכז, עקב לאחור, עקב שתיים הרם. אחת הרם, אחת הרם. אותו דבר לצד שני, עקב לאחור, אחת שתיים ו, אחת הרם, ושוב, פעמיים חלק ו, אחת שתיים הרם, ו, עקב לאחור, אחת שתיים הרם, אחת. חלק שני דומה, וריאציה לחלק הזה. ההתחלה היא זהה, צד, חילוב בשמאל, לכיוון ההתקדמות, פנייה למרכז והרמה אחת. שוב, עקב ו, אחת, שתיים ו, צעד חילוב בימין, הצידה הרם. חוזרים, אחת לאחור, אחת, שתיים, צעד, חילוב, פנייה הרם. עקב לאחור, אחת, שתיים, צעד, חילוב בימין, והחלק השלישי. ימין ירידה, כששמאל בשוק של רגל ימין עם כפיפה קלה, אחת, אחת, שתיים, חילוב בשמאל. הימין הרם, חילוב בשמאל. בארבע פעמים, ימין הרם, חילוב בשמאל. חוזר, כפיפה. אחת, אחת, רד. אחת, ושוב, חלק הרביעי, אנחנו פונים למרכז שהאחיזה היא W. ירידה, אחורה, שלוש, הרם את שמאל. פתיחה, סגירה, אחת, שתיים, שלוש. ירידה לימין, הורדת ידיים, הוספנו את זה בארץ, פתיחה, סגירה, ארבע פעמים, רד, שתיים, שלוש, הרם את שמאל, פתיחה, סגירה, אחת, שתיים, שלוש, פעם רביעית, ומיד פה אנחנו מתחילים, את ו, אחת, שתיים, ו, חלק, לישון לפי המוזיקה, ושוב, כולנו עם המוזיקה, בלסיצ'קו אורו, מקדוניה, בבקשה.